כאן רשת בית. יצחק נוי. וברשת בית השעה כעת 8:03. עוד יש מפרס לבן באופק מול ענן שחור כבד, כל שנבקש לו יהי. ואם בחלונות הערב אור נרות החג רועד, כל שנבקש לו יהי. בוקר טוב ושבת שלום לכל מאזיננו בארץ ובעולם. מונח לפניי כאן על שולחן המערכת ספר. הוא מחזיק 652 עמודים ועוסק בדרכה של ישראל בשנים 1970 עד 1973 אל מלחמת יום הכיפורים. הוא לא עוסק במלחמה עצמה, אבל יוצא תיגר על הדעה הרווחת בקרב ציבור רחב בישראל, כי המלחמה יכולה הייתה להימנע אלמלא היו ראשת הממשלה גולדה מאיר ושר הביטחון משה דיין צרי אופק ומוגבלים מבחינת ראייתם המדינית הכוללת. טענה זו לבדה ראוי לה שתיבדק היטב, ואנו ננסה לעשות זאת הבוקר. מחבר הספר, שמות של הספר, רהב, הוא אחד משלושה המומחים שזימנו לשידור על קווי הטלפון, ושמו יובא לאוזניכם בעוד כדקתיים. למשדר הזה קראנו כשמה של תת הכותרת של הספר, דרכה של ישראל אל מלחמת יום הכיפורים. ומביאים אותו לאוזניכם, לבתיכם, יגאל בוטון וחדוה אלמוג. מנתבת את השידור הזה ומפיקה אותו ליטל אטיאס. אני יצחק נוי. נותרו לנו עוד שתי מילים לומר. נצא לדרך. בתוך שכונה קטנה מוצלת בית קט עם גג אדום, כל שנבקש לו יהי. זה סוף הקיץ, סוף הדרך, תן להם לשוב הלום, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו. פרופסור יואב גלבר, בוקר טוב לך, שבת שלום. שבת שלום. פרופסור גלבר הוא היסטוריון מאוניברסיטת חיפה. הוא פרסם ספרים רבים על תולדות ההתנדבות הצבאית בארץ ישראל ועל הקמת צה"ל. בואו ונמנה כעת כמה מספריו האחרונים. ההתשה, המלחמה שנשכחה, הוצאת דביר 2017, הזמן הפלסטיני, דביר 2018, והספר השלישי, שהוא נשוא משדרנו, רהב, דרכה של ישראל אל מלחמת יום הכיפורים 1970-1973. הספר ראה אור בימים אלה באותה ההוצאה. והשאלה הראשונה אליך, פרופסור יואב גלבר, שאלה שגם אחרי 49 שנה מעוררת הרבה הרבה רגשות. האם ניתן היה למנוע את המלחמה? מה דעתך? דעתי שלא. היה פער עמדות בין ישראל ומצרים שלפני המלחמה והזעזוע שהיא חוללה בשני הצדדים,
אי אפשר היה לגשר עליו. הטענה המקובלת אצל אלה שטוענים שאפשר היה למנוע אותה, הייתה שממשלת ישראל לא נקטה שום יוזמה כדי להתקרב לעמדה המצרית ולנסות למצוא איזה פשרה או הסדר שיאפשר למנוע את המלחמה. זה פשוט לא נכון. ישראל ניהלה דיפלומטיה חשאית ודיברה עם הרבה גורמים, גם גורמים פלסטינים, שוררת פדווה טוקאן שיצא בשליחותו של דיין לנאצר, גם גורמים ערבים, המלך חוסיין שמאז ספטמבר השחור ב-1970 ועד המלחמה קיים בערך 30 פגישות עם גולדה מאיר, ובלי שהם הצליחו להתקדם לאיזשהו הסדר מדיני, הם דיברו על הרבה דברים אחרים. שרי חוץ אירופיים, כמו שר החוץ הבריטי לשעבר, ג'ורג' בראון, שיצא בשליחותו של יגאל אלון, אל נאצר עוד, שר החוץ ההולנדי, יוזף לונץ, שאחר כך מזכיר נאטו, שר החוץ הרומני, שליח מטעמו של הקנצלר וילי ברנט, ואני חושב שלא מניתי את כולם, וכולם ללא יוצא מן הכלל נדחו על ידי המצרים, בין אם זה נאצר בהתחלה או סעדת בהמשך, על הסף. המצרים מצידם לא הציעו שום הצעת שלום, כמו שכמה חוקרים טוענים עכשיו, אני חושב, בשום יסוד, אלא הציגו לאמריקאים בשלב מסוים את העמדה המצרית. והעמדה המצרית הזאת אמרה ש... תמורת נסיגה מסיני, מצרים תחזור למצב של אי לוחמה כמו שהיה לפני מלחמת ששת הימים, אבל שלום אפשר יהיה לדבר עליו רק אחרי שישראל תיסוג מכל השטחים, כולל ירושלים, ותפתור את הבעיה הפלסטינית, או במילים אחרות בעיית הפליטים. זאת עמדה שלא הייתה יכולה להיות מקובלת על ישראל, לא על הממשלה, לא על רוב מכריע של הציבור בתקופה ההיא. וקיסינג'ר בעצמו, שאיתו ניהלו המצרים שיחות, הם לא רצו הסדר עם ישראל, הם רצו הסדר עם ארצות הברית, שארצות הברית תכפה אותו על ישראל על ידי אמברגו נשק, על ידי הפסקת הסיוע הכלכלי. קיסינג'ר עצמו בזיכרונות אומר, המצרים לא באו בהצעה, אלא עם אולטימטום שאנחנו האמריקאים, לא ישראל, לא יכולנו לקבל. ההצעה הזאת אפילו לא הועברה לגולדה מאיר, או העמדה הזאת לא הועברה לגולדה מאיר, ולא לדיין ולא למדינאים ישראלים אחרים, ולכן הם גם לא יכלו לדחות אותה. אז כל הדיבור הזה שכאילו אפשר היה להגיע להסדר בנוסח סוף שנות ה-70 לפני המלחמה ועל ידי כך למנוע אותה, זה פשוט דברי הבל. כן. אנא, פרופסור גלבר יישאר איתנו על הקו, אני עובר למומחה השני שלנו, והוא דוקטור חגי צורף. בוקר טוב גם לך, שבת שלום. בוקר טוב ושבת שלום. דוקטור חגי צורף הוא לשעבר ראש תחום תיעוד והנצחה בארכיון המדינה. הוא חוקר של מלחמת יום הכיפורים והמהלכים המדיניים שקדמו לה. הוא כתב מאמרים בנושא וערך את הספר גולדה מאיר הרביעית בראשי הממשלות בהוצאת ארכיון המדינה 2016. והשאלה הראשונה אליך, חגי צורף, בהמשך לדבריו של פרופסור גלבר, ההצעות הישראליות להסדר לפני פרוץ המלחמה. כן, ממשלת ישראל ניהלה מדיניות נוקשה וזהירה, אבל בפירוש לא הייתה סרבנית מדינית לכל אורך הדרך, כמו שיש מי שמנסים להציג זאת, כשציין יואב. המדיניות שלה, אפשר לאתר במדיניות שלה שני שלבים, כאשר עד סתיו 71 היא בעצם מגיבה להצעות שמועלות בפניה על ידי מתווכים שונים, אבל מסתיו 71 היא מציגה מתווה מדיני משלה. עכשיו אני אוסיף ואומר בהמשך לדבריו של יואב שמצרים לא רק הציגה את עמדתה לגבי הנסיגה הישראלית, אלא גם דרשה שישראל תתחייב
כתנאי להתחלת כל מסע ומתן, שהיא תיסוג מכל השטחים שנכבשו ביוני 67, ותפתור את הבעיה הפלסטינית. כמובן שכפי שיואב ציין, זה היה דבר בלתי אפשרי ובלתי ריאלי לחלוטין. ממשלת ישראל מצידה הייתה מוכנה תמיד לנהל מסע ומתן ללא שום תנאי מוקדם, כמי שלמשל אמרה גולדה ב-1 באוקטובר 73, שימו לב לתאריך, במועצת אירופה, והיא אמרה, איננו מציירים שום מפות אולטימטיביות, יש לנו את העמדות שלנו, אך איננו מציבים אותן כתנאי מוקדם, ואיננו פוסלים דיון בשום עמדה או תביעה של הערבים. אבל גולדה אמרה, וחבריה לממשלה, שהפערים גדולים מדי, לא ניתן להגיע בקפיצה אחת להסדר כפי שדרשו המצרים. ולכן היא הציעה החל מסתיו 71, מדיניות של מסע ומתן והתקדמות מדורגת בשלבים, כאשר כל שלב ייבחן ואחר מכן יתקדמו לשלב הבא, והציע כשלב ראשון הסדר ביניים בתעלה, שישראל תיסוג למרחקים שבין 30-50 קילומטר מקו התעלה אל המעברים, אל פתחי המעברים או המערבי או המזרחי, הצעה שמבוססת על החלטה 242, וישראל הלכה ושיפרה את ההצעה הזאת, ובקיץ 73 כבר הסכימה להתחייב, בהבינה את החששות של המצרים, שזה יהיה השלב הראשון וגם האחרון, ולא יהיו נסיגות נוספות, שזה לא יהיה כך, וימשכו המסע ומתן להסדרים נוספים במעורבות של האמריקאים. ישראל, זאת הייתה המדיניות שלה, החל מ-71, מסוף 71, והיא מגישה אותה מפעם לפעם למצרים, דרך מתווכים שונים, בעיקר דרך הנרי קיסינג'ר, אבל המצרים דחו את ההצעה הזאת על הסף, ולא היו מוכנים ודרשו שוב ושוב להגיע להסדר כולל מיד, בלוחות זמנים קצרים, ולא היו מוכנים לכנס להסדר כזה, שכפי שנראה אולי בהמשך, בסופו של דבר זה היה המתווה שלאורו ניהל קיסינג'ר את המדיניות לאחר המלחמה, ושהיא הביאה אותנו להסכם השלום ב-79. כן, אני מבין. אנא יישאר גם אתה על הקו, אני עובר למומחה השלישי, והוא דוקטור מאיר בוינפלד. בוקר טוב לך, שבת שלום. בוקר טוב ושבת שלום. דוקטור בוינפלד הוא חוקר מלחמת יום הכיפורים. היה אלוף משנה בצהל בחיל המודיעין. ספרו קפיצה למים הקרים עוסק בתהליכים המדיניים שקדמו למלחמת יום הכיפורים, הוצאת אפי מלצר 2017. והשאלה שאני מפנה אליך סוגרת לנו מעגל פנימי קטן בעקבות פתיחת הדברים של פרופסור יואב גלבר. האם, דוקטור בוינפלד, האם ניתן היה לדעתך, כמובן, למנוע את מלחמת יום הכיפורים? בוא נשמע את דעתך. לפי דעתי לא ניתן היה למנוע את המלחמה, בגלל פערים תהומיים בין עמדות שני הצדדים, כפי שחלקם פורט כאן. אני אולי רוצה לעשות את זה, לפרט מה היו הפערים האלה. קודם כל, מצרים דרשה הסדר כולל ונסיגה כוללת מיידית לגבולות הרביעי ביוני 1967. ישראל עמדה על הסדרי ביניים, זאת אומרת שרשרת של הסדרים חלקיים. אם אני אנקוט פה בעמדה האמריקאית בתקופת קיסינג'ר, צעד אחר צעד, להתקדם לשלום בשלבים. זה הבדל תהומי בין שתי העמדות. מצרים, כאמור, דרשה נסיגה מוחלטת מכל כיבושי 1967. ישראל עמדה על תפיסת גבולות הביטחון. היא ב-72 הציגה לאמריקאים מפה של גבול הביטחון שלה, שכללה כ-25% משטח סיני. פער נוסף, מצרים דרשה פתרון של הבעיה הפלסטינית לפי החלטות האום, דבר שישראל בשום פנים ואופן לא הייתה מוכנה לו. ישראל עמדה על סידורי ביטחון במסגרת ההסכם, ובראשם פירוז סיני. מצרים התנגדה לפירוז סיני, היא דרשה אם כבר יהיה פירוז משני צידי הגבול, כלומר גם בצד הישראלי,
ומבחינת סידורי הביטחון היא הייתה מוכנה לערובות בינלאומיות. זה מנגנון שיחזב את ישראל פעמים רבות בעבר, וישראל התנגדה לו. ישראל רצתה להגיע להסדר נפרד עם מצרים, עם מצרים לבדה. כלומר, להשאיר את הבעיה של סוריה, ירדן, וכמובן הבעיה הפלסטינית, מחוץ לעניין. מצרים דרשה הסדר כולל, עם סוריה, עם ירדן, ופתרון הבעיה הפלסטינית. ישראל הציעה, כפי שפרט יואב, שיחות, פגישות, חלקם התקיימו דרך מתווכים שונים. מצרים סרבה. ישראל רצתה מסע ומתן ישיר, מצרים עונדה על תיווך, אם באמצעות יארינג, מתווך האום, אם באמצעות מחלקת המדינה, אבל בשום פנים ואופן לא מסע ומתן ישיר שהוצע על ידי ישראל פעמים רבות, כולל מסע ומתן ישיר חשאי. מצרים התנגדה לחתימת חוזה שלום, גם בשיחות של קיסינג'ר עם ישמעיל. קיסינג'ר סרב להתחייב לחתימת חוזה שלום. המצרים דיברו על משהו שנקרא state of peace, כפי שיואב ציין, הפסקת לוחמה. זה לא היה חוזה שלום כפי שבסופו של דבר נחתם בין ישראל ומצרים מאוחר יותר. המצרים גם התנגדו להכרה מפורשת בישראל. בשיחות קיסינג'ר ישמעיל, אני מדבר על פברואר 73. ולכן לא דובר כאן בעצם על שלום כפי שאנחנו מתכוונים אליו. אני רוצה להוסיף גם את חוסר האמון שהיה בין הצדדים, בעיקר מאז הפרת הסטנד סטיל באוגוסט 1970, הפרת המתווה שמצרים התחייבה אליו מול האמריקאים ביוזמת רוג'רס, והמצרים הפרו את האמון האמריקאי והישראלי ושינו את ההיערכות שלהם למרות שהתחייבו להקפאת ההיערכות. וזה היה סימן מאוד לא טוב מבחינת ישראל, שראים מצרים מפירה את ההסכם הראשון שהיא חותמת עליו עם האמריקאים ועם ישראל, אז זה היה, איך אפשר לסמוך על המילה שלה שישראל תסוג מסיני והיא תעניק לה שלום. אז אם אני מסכם את דבריי, אני אומר שהיו פערים תאומיים בשורה של תחומים, וישראל לא יכלה להשיג הסדר כולל. לגבי הסדר ביניים, המצב היה שונה, אבל אולי אני אגע בזה יותר מאוחר. אוקיי, תודה רבה גם לך, דוקטור מאיר בוינפלד. אני חושב שליטל תנסה להחליף אצלך טלפון, כי אתה נשמע מאוד לא טוב. אני חוזר אליך בכל מקרה, פרופסור יואב גלבר, כן. ואני רוצה לצלול אל הספר שלך. אני מתכוון עכשיו לפרק, לחלק הרביעי, הכנות למלחמה, עמוד 293, ולשאלה, לאיזו מלחמה התכוננה ישראל? אני אחשיב אולי שלב אחד מוקדם יותר. הבעיה העיקרית של המודיעין הישראלי ובכל מי שניזון ממנו, כולל מקבלי ההחלטות, הייתה אם בכלל תהיה מלחמה. זאת השאלה, והרבה פחות התעסקו באיזו מלחמה תהיה, איך המצרים ילחמו. מבחינת המצרים לא היה ספק שתהיה מלחמה, אבל השאלה הייתה איך הישראלים יגיבו על המלחמה שהם יפתחו בה. עכשיו, המלחמה שישראל ראתה הייתה ב-90%, אם אני יכול לקמת, אבל זה כימות שלי, לא של התקופה, חזרה אולי משופרת, מוגברת, על מלחמת ההתשה. ישראל לא האמינה שהמצרים מסוגלים, הצבא המצרים מסוגל לבצע צליחה כללית. והבעיות שצהל נתקל בהן בתרגילי הצליחה שהוא עשה, והן לא היו פשוטות, עוד חיזקו את ההנחה הזאת. אם אנחנו לא יכולים, קל וחומר שגם הם לא יכולים. עכשיו, ישראל הניחה שלוש אקסיומות מלבד המודיעין לגבי פתיחת המלחמה. האקסיומה הראשונה הייתה שתהיה התראה. כאשר בין ישראל למצרים הפריד מדבר סיני, ובין ישראל לצבא ירדן הפריד ההגדה המערבית שכמעט לא הייתה תפוסה על ידי צבא לפני מלחמת ששת הימים, ורוב הצבא הסורי ישב מדמשק או קטן קצת דרומה לדמשק וצפונה משם, אז כל תזוזה מצרית או ירדנית או סורית הייתה בגדר התראה. וההתראה הייתה נושא חשוב, אבל
לא בלעדי ולא מרכזי. אחרי מלחמת ששת הימים, כשהמרחק בין הצבאות הצטמצם ל-80, 100, 200 מטר, תלוי איפה, ההתראה הפכה להיות נושא מרכזי, ואני חושב שאי אפשר היה להניח שתהיה בכל מקרה 100% של המקרים התראה. היה צריך גם להתכונן למצב שבו מלחמה תיפתח ללא התראה. אם זו מלחמת התשה, זה אסון קטן. אבל אם זאת מלחמה כוללת, זאת בעיה בסדר גודל אחר. במקרה הזה, ההנחה השנייה של הקונספציה המלחמתית הישראלית, הייתה שהצבא הסדיר, לא המילואים שיגויסו, וחיל האוויר, יבלמו מתקפת פתע בסיני, ברמת הגולן יצטרכו אולי תגבור קטן של מילואים, אבל תפקידם של המילואים יהיה לעבור להתקפת נגד ולצלוח את התעלה ולעבור את הגבול לסוריה ולהגיע לדמשק וכך הלאה. והאקסיומה השלישית הייתה ש-300 טנקים מספיקים להגן על סיני. זה נקבע בסוף 68 בדיונים האחרונים שנערכו על הגנת סיני, והמספר הזה הפך ממספר טקטי במקורו לאיזה מין מספר מגי, כי בזירה חלו המון שינויים, אצל האויב חלו המון שינויים, אבל 300 הטנקים האלה נשארו על מכונם, ואני גם מעיז לחשוב שאם הם היו מופעלים בצורה אחרת, אולי הם לא היו מונעים את הצליחה המצרית, אבל לפחות יכלו לשבש אותה בצורה הרבה יותר רצינית. כן, אלה לא דברים פשוטים. אני, בהמשך לדברים שלך, פרופסור גלבר, אני פונה עכשיו אליך, דוקטור חגי צורף, כדי לראות גם את המכלול האחר, הראייה המדינית של ישראל, והשפעתה על ההכנות למלחמה ועל ניהולה. מה דעתך? ישראל... מפתיחת המלחמה, מהיום הראשון של המלחמה, בעצם גם עוד לפני כן, מנהלת את המלחמה כשעיניה נשואות אל המסע ומתן המדיני שיתחיל מיד עם סיומה. צריך לזכור, יש טענות שהמסע ומתן המדיני התחיל בעקבות מלחמת יום הכיפורים ולא היא. התנהלו מגעים מדיניים שעל חלקם כבר נאמר כאן לפני המלחמה, והנרי קיסינג'ר, מזכיר המדינה האמריקאי, סיכם עם ישראל שמיד לאחר הבחירות בישראל שהיום אורות להיערך בסוף אוקטובר, יתחיל מסע ומתן מדיני במתווה של הסדרי ביניים, שההסדר הראשון יושג עד ינואר 74. לכן היה ברור שהמלחמה הזאת היא שלב ביניים, ומיד לאחר מכן יתחיל מסע ומתן מדיני. ולכן, גולדה מאיר רוצה לסיים את המלחמה בצורה כזו שבה ישראל תגיע אל המסע המדיני חזקה ומקלפי מיקוח חזקים בידיה, וזה מקבל משמעות מיוחדת לאור המצב האגום בימים הראשונים. ולכך היא הייתה צריכה את האמריקאים, ולכך מתקשרת למשל החלטתה שלא לפתוח בהתקפה מקדימה בשישה באוקטובר, משום שידע שזה ייצור אנטגוניזם אצל הממשל האמריקאי, ויפגע לאחר מכן בתמיכה שלו גם בעניין מדיני באום, אבל גם בהספקה הצבאית, וכן כשהיא צריכה אותו לצידה במסע ומתן המדיני. והיא נותנת לכך ביטוי, למשל בעשרה באוקטובר, כשהיא אומרת בדיון, האם לתקוף מעבר לקו הפסקת האש בסוריה, היא אומרת בפירוש, אני רוצה שהמלחמה תסתיים, כך שישראל לא יגידו שמה שחשבנו על ישראל זה בעצם לא מה ש... זה לא מצבה אמיתי, ישראל היא חלשה, וזה יביא את האמריקאים להגיד מדוע לנו לסכן את האינטרסים שלנו למשל בעולם הערבי, והם יקבלו את עמדת הערבים שדרשו מישראל לסגת לקווי 4 ביוני. זה מה שידריך אותה לכל אורך המלחמה. למשל בדיונים על מבצע אבירי לב, מבצע לחציית התעלה, היא אומרת במפורש, אני רוצה, לא רק אי אגב, גם דיין וחברי ממשלה אחרים, שיהיה כמו שהם קראו לזה, יהיה לנו מגרשים, יהיה גם לנו נכסים אסטרטגיים, שאנחנו לא רק יהיה מצב שהמצרים יושבים בשטחים שהיו בשליטתנו, אלא גם אנחנו נכבוש ונשלוט בשטחים מצריים,
ואז כשיתחיל המסע ומתן וידרשו נסיגות, גם לנו יהיה מעין לסגת. וכמובן, בסוף המלחמה, המאבק, הייתי אומר, כמעט אירוי, שהיא ניהלה מול הנרי קיסינג'ר, שישראל לא תיסוג לקווי 22 באוקטובר, כפי שדרשה החלטה 339 של מועצת הביטחון של האום, ובכך תסיר את הכיתור על הארמיה השלישית, משום שזה היה הקלף החזק ביותר שהיה בידי ישראל למסע ומתן של אחרי המלחמה. וכך היא מנהלת את המלחמה מתוך ראייה של העניין המדיני לפני המלחמה, ובעיקר של העניין המדיני כפי שיהיה לאחר המלחמה. כן, אז בעקבות הדברים שלך, דוקטור חגי צורף, אני מבקש ממך, דוקטור מאיר בוינפלד, להמשיך ולתת לנו כמה קווים על מורשתם ההיסטורית לדעתך של גולדה ודיין. אני חושב שבמהלך השנים שחלפו מאז המלחמה נעשה גם לגולדה וגם לדיין עוול היסטורי. והותגש חלקם, והייתי אומר אפילו אשמתם במרכאות ושלא במרכאות, בפרוץ המלחמה. אני רוצה להתרכז בעיקר בדיין, משום שאני מניח שחגי ירחיב לגבי גולדה, שהוא ערך את הספר, כפי שציינת בתחילת הדברים. אני רוצה לציין שדיין, בשונה מהדימוי שנוצר לו במהלך השנים, הוביל את אופציית ההסדר החלקי או את הסדר הביניים מול מצרים. הוא ניסה כל העת להגיע להסדר נפרד עם המצרים, והציע להם הצעות נדיבות. דיין האמין כל הזמן שמצרים היא המפתח להסדר עם העולם הערבי, ואם יושג הסדר עם מצרים, זאת תהיה פריצת דרך במצבה של ישראל. דיין האמין שתעלת סואץ פתוחה לשייק היא קו ההגנה הטוב ביותר, טוב יותר מקו בר לב. אני רוצה להזכיר שגם במלחמת ששת הימים הוא התנגד להגעה לתעלה, וחשב כל התקופה שהישיבה של ישראל על שפת התעלה והשבטת נתיב המים הבינלאומי הזה הוא מקור של צרות לישראל. הוא לכל אורך התקופה העביר למצרים מסרים דרך מלאכת המדינה ודרך האמריקאים בכלל על הצעות נדיבות לריבונות מצרית חלקית בסיני, לנסיגה ישראלית כזאת ואחרת. אני רוצה לציין שבדרך כלל הוא היה די מבודד בעמדותיו בממשלה, אבל הוא הצליח לשכנע את גולדה להציג ויתורים. אני מציין פה את נסיעתה לוושינגטון בדצמבר 1971, שגולדה הציגה בוושינגטון עמדות שהסכימו לנסיגה ישראלית מהתעלה עד לפתחות המערביות של מעברי המיתלה והג'ידי, כולל ויתור על קו בר לב, על מוצבי קו בר לב. היא הסכימה לקצוב את הפסקת העת לשנתיים. ישראל דרשה ממצרים כל העת הפסקת לחימה, אבל היא הסכימה לקצוב את הפסקת העת שהיא דרשה מהמצרים לשנתיים. היא הסכימה לוותר על תביעתה לשייט בתעלת סואץ ולדחות את זה להסדר הקבע, והסכימה גם לחצייה של שוטרים מצריים ושל אנשי רשות התעלה המצרית לגדה המזרחית כדי לעשות את הסדורים לפתיחת התעלה. את הסדרה של ויתורים שישראל הציגה למצרים, גולדה, לאחר התייעצויות עם דיין וכולי. אני רוצה לציין שערב יציאתה לוושינגטון בפברואר 1973, לפגישה עם הנשיא ניקסון ועם קיסינג'ר, היא הציגה עמדה ישראלית שמוכנה לנסיגה ישראלית עד המוצאים המזרחיים של המעברים, 50 קילומטר מהתעלה. ואני מציין שהסדר הביניים שהושג ב-75 דיבר על נסיגה למעברים. ישראל הייתה מוכנה ב-71 וב-73 להציע את ההצעה הזאת למצרים, אבל היא נדחתה על ידי המצרים. אני רוצה לציין פה גם שב-18 למאי 1973 גדי יעקובי, איש סודו של דיין ואיש שהכיר היטב את עמדותיו, נפגש עם
עם היועץ המדיני בשגרירות ארצות הברית בתל אביב, אובן זוהלן, והציע בשם דיין החזרת הריבונות המצרית כמעט על כל שטח סיני ב-73, במאי 73. ודיין שמזוהה כל הזמן עם האמרה הזאת שמוטב שלום עם שער המשך, בלי שער המשך, סליחה, מוטב שער המשך בלי שלום מאשר שלום בלי שער המשך, הוא בעצם היה מוכן לוויתורים מרחיקי לכת למצרים בסיני בתמורה לפירוז מלא של סיני, השארת תחנות התראה בפסגות של מרכז סיני, ובקיצור הציע פתרונות נדיבים למצרים בניגוד מוחלט לדימוי שלו שציינתי קודם. דיין, הייתי אומר, היה השר המתון ביותר בממשלה. הוא חשש מאימות צבאי ומצרים, וחשש גם מהתחזקות יכולותיו של הצבא המצרי, כפי שהוכח במלחמה עצמה. הוא הציע הסדר ביניים נדיב, הוא לחם למען קבלת עמדותיו בממשלה, וכאמור היה מוכן לשלם במטבע של נסיגות חלקיות, תמורת התחייבות מצרית לביטול מצב המלחמה. זאת אומרת, אם אני מדבר על המורשת ההיסטורית האמיתית שלו, לא זאת ש... מסופרת בספרים השונים, במאמרים שונים, שיצאו לאחר המלחמה, המורשת האמיתית שלו הייתה נכונות להסדר נדיב, לא נסיגה לגבולות 67, אבל נכונות להסדר נדיב עם המצרים, מתוך הבנה שמצרים היא מפתח להסדרי שלום עם העולם הערבי. אתה יכול אולי להסביר לנו בחצי מילה איך נוצרה התדמית הזאת של... דיין שאיננו רואה למרחקים? איך נוצרה התדמית? התדמית השלילית כמובן. לא, ברור, ברור. אני אומר ככה, דיין שנתפס כמר ביטחון לאחר מלחמת 67, וכמי שייתן פתרונות ביטחוניים לכל בעיה של מלחמה, מזכיר שגם במלחמת התשה הוא היה שר הביטחון, וישראל נתפסה בטעות למי שיקרא את הספר של גלבר וירחך בכך, כמי שניצחה במלחמה. אני חושב שהפער העצום שהתגלה בין התקוות וההנחות שדיין הוא מר ביטחון, והוא ייתן מסור לכל בעיה ביטחונית של ישראל בתקופה הזאת, לבין מה שקרה בימים הראשונים של המלחמה. טוב, הוא זה שיצר את הפער שאליו דובר. אני מבין, הדברים מתקבלים. אני חוזר אליך, פרופסור יואב גלבר. כן. שמענו על הצד הישראלי. בוא נראה, איזו מלחמה הכינה מצרים? אולי אני רוצה לחזור רק לדברים בבקשה, האחרונים. בבקשה. של מאיר. הקמפיין נגד דיין אחרי המלחמה לא היה רק תגובה למלחמה, הוא התחיל הרבה קודם, והשורשים שלו הם בדרך שבה דיין התמנה לשר ביטחון לפני מלחמת ששת הימים, שהשאיר הציבור של מאוכזבים. כשדיין היה מר ביטחון בתקופת ההתשה ועד מלחמת יום הכיפורים, לא כך התעסקו איתו, למרות ש... היו לא מעט ויכוחים וגם ניסיונות לחתור תחתיו. כאשר לכאורה הוא נפל במלחמת יום הכיפורים, אז כל העתים התנפלו על הפגר. אבל אני מוכרח לומר שדיין גם בתחילת המלחמה היה הראשון שהבין שהמלחמה הזאת לא מתנהלת כפי שצהל חשב. ולחץ לסגת לקו המעברים ולייצב קו, ומעוזים שאפשר לפנות לפנות והאחרים יישארו לנפשם, והיה פה פלונטר שהביא את הממשלה לאמץ עמדה שדדו מסר בשמו של גורודי, שנתלהב מאוד כשאריק וברן הגיעו לתעלה, זה לא האוגדות שלהם הגיעו לסיני, אלא הם הגיעו,
ובסופו של דבר שלחה את דדו להחליט במקום, והוא החליט על התקפת הנגד האומללה של השמיני באוקטובר, שנמשכה גם בתשיעי באוקטובר. ומאותה ההחלטה של הממשלה בעצם היא סרסה את דיין והשאירה אותו במידה רבה בצד. עכשיו, המצרים מראש אמרו, מלחמת ההתשה לא השיגה את מטרתה ואין טעם לחזור עליה, ולכן צריך להכין מלחמה כוללת. מלחמה כוללת זה סיפור אחר לגמרי. אנחנו הבנו את זה כאילו הם מוכנים למלחמה, וזו שאלה של החלטה של סעדת. והתהליך הוא תהליך מעגלי. בסוף 71 נדמה היה שאוטוטו סעדת הולך למלחמה, הוא דיבר על שנת ההכרעה, לא אמר הכרעה בין מה למה. והייתה כוננות גדולה, וברגע האחרון, כך אנחנו פירשנו את זה, הוא נרתע ונסוג. בסוף 72 הסיפור חזר על עצמו. שוב, אנחנו פירשנו את זה כאילו הוא נרתע ונסוג, הוא עדיין לא היה מוכן למלחמה. מבחינתו של סעדת, התהליך שהוביל ישירות למלחמה החל בקיץ 1972, כאשר הוא סילק את הרוסים ממצרים. אנחנו פירשנו את זה בצורה של, נו, אם הרוסים המצרים היו חלשים מכדי לצאת למלחמה אמיתית, קל וחומר עכשיו כשהרוסים אינם. מבחינתו של סעדת זה היה כמעט תנאי הכרחי לגשת למלחמה, כדי שלא יגידו הרוסים ניצחו אותם בשביל המצרים, אלא המצרים ניצחו אותם בעצמם. וזמן קצר אחרי סילוק המצרים, הוא מכנס את המועצה הצבאית, משהו מקביל פחות או יותר לפורום מטכ"ל שלנו, ואומר להם, אני החלטתי לצאת למלחמה עם מה שיש, לא לחכות, לא למטוסים כאלה ולא לצילים כאלה, ועם מה שיש נעשה את המיטב וננסה לנצח. רוב המטה הכללי שלו, כאשר אמן כל הזמן חשב שהצבא לוחץ על סעדת לתת למלחמה וסעדת בולם אותו, המציאות הייתה הפוכה. רוב קציני המטה הכללי התנגדו לתת למלחמה, התבטאו נגד זה, אנחנו עוד לא מוכנים, חסר זה, חסר זה, זה סיכון גדול מדי. ותוך יומיים סעדת הדיח כל מי שהתבטא נגד המלחמה, כולל שר ההגנה שלו, כולל כמה מבחירי המטה הכללי, הוא רוצה להדיח גם את אחד ממפקדי הארמיות והרמטכ"ל איכשהו הגן עליו, ומכאן מתחילה דרכה של מצרים למלחמה. עם אימונים, עם עסקת נשק גדולה שהייתה בונוס, לא היא הייתה התנאי למלחמה. והמטרות שלו היו מעבר ליעד הצבאי, שעוד מתווכחים אצלנו אם זה היה להגיע לקו 10 קילומטר מהתעלה או לקו המעברים, 35 קילומטרים או 50, אבל מעבר לזה הוא רצה שלושה דברים. א', לשבור את היהירות או את הרהב של הצמרת הישראלית. שתיים, להוכיח לישראל שמכשול מים איננו גבול ביטחון, ולכן צליחת התעלה הייתה מרכיב הכרחי. ושלוש, להראות ששארם א-שייח בכלל לא חשובה, כי אפשר להטיל מצור ימי על ישראל במצרי באב אל-מנדב במוצא ים סוף. והמצרים נצמדו לתוכנית הזאת בלי שישראל הבינה את זה. למעשה, תפיסת הביטחון של ישראל שנשענה על שלושה עמודים, על הרתעה, על התראה ועל הכרעה, התחילה לקרוס ברגע שסעדת הודיע למטה הכללי שלו, אנחנו הולכים למלחמה. ישראל איבדה את ההרתעה, היא רק לא ידעה את זה, והאמן לא התריע על זה. זאת הרתעה, סליחה, זאת התראה ארוכת טווח. אבל החיסרון הגדול של הרתעה זה שהמרתיע לא יודע מתי הוא מפסיק להרתיע, והצד השני כבר לא נרתע. כן. עכשיו, לגבי האלמנט השני, ההתראה, המודיעין לא טעה בערכת הידיעות המטריות. הוא התחיש אותן. כמעט ללא אבידנס, ללא ראיות נגדיות. כי הידיעות על המלחמה היו ראיות ממשיות. גם ידיעות סוכנים, גם צילומי אוויר, גם ידיעות מהאזנה ומאוד מקורות.
היו מעט מאוד ידיעות סותרות שהיו חלק מתוכנית ההטייה המצרית, והן היו שקופות מאוד. אבל המודיעין הסתמך על קונספציה. עד שלמצרים לא יהיו כך וכך מטוסים שיוכלו לתקוף את שדות התעופה של חיל האוויר בישראל, נוסח מבצע מוקד בפתיחת ששת הימים, הם לא ילכו למלחמה. ובלי קשר למה שקורה בשטח. במילים אחרות, פרופסור גלבר, המודיעין מוביל את ה... נקרא לזה, את המחדל עד 4 באוקטובר. כן. המדינאים, במידה, ואני חושב שהיה להם חלק, הם לא הצליחו לגבש אסטרטגיה להשגת המטרות המדיניות שמאיר דיבר וחגי דיברו עליהן. וזה כישלון שלהם. אבל המודיעין הוביל את המחדל בספטמבר, אפילו קודם, עד ממש לערב המלחמה, לרביעי באוקטובר. ביום שישי, החמישי באוקטובר, המודיעין, הוא מוסיף להזרים ידיעות, אבל הוא חדל להוביל את התהליך, וההובלה עוברת לפיקוד הצבאי ולדרג האגמי. וכאן יש לנו אובדן שליטה והתעלמות מהתורה הצבאית, וזה נמשך גם לתוך המלחמה, לפחות עד אחרי התקפות הנגד, מבחינות סיימות גם אחר כך. טוב, בוא, רק רגע, מי מדבר? מי מדבר? הכריזו ביום שישי החמישי באוקטובר. רגע, שנייה לפני כן, בואו נראה עם מי אנחנו מדברים. על כוננות ג', כוננות למה? לא אמרו כוננות למלחמה, חברים, אתם לא מקשיבים לי, לא אמרו כוננות לפתיחה באש, כוננות. לא אמרו מה עושים בכוננות. פורסים טנקים מחוץ למחנות, מחליפים את המפות, מזוודים את הטנקים, אלף פעולות אחרות שצריך לעשות במצב כזה. מה שנשאר מהכוננות זה היה עצירת חופשות, שגם היא לא הייתה שלמה ולא הסבר למה. ותמונת המצב שנוצרה במטה הכללי גובשה על הוצאת הפקודות. ברגע שאמרו חטיבה איץ ירדת לסיני, היא כבר בסיני. זה לקח עוד 8 שעות עד שהיא תגיע ותצטבר בסיני ותכין את הטנקים ותבדור את השטח. המצב בשטח לעומת תמונת המצב שהייתה במטכ"ל היה בפער אדיר. עכשיו, רוב הדיונים במטכ"ל עסקו בעדכונים, לא בהערכת מצב, מה עושים אם עכשיו תיפתח מתקפה ואיזה תשובות אפשר לתת לו. הנקודה האחרונה היא שבשבת הרמטכ"ל משך אליו את כל המערכת. אלופי הפיקוד היו אצלו פעמיים. המח"טים או מפקדי האוגדות חיכו לאלופי הפיקוד, בעיקר בדרום, בצפון זה היה פחות נורא. המח"טים חיכו למפקדי האוגדות, המג"דים חיכו למח"טים, והחיילים במעוזים שהיו הראשונים לפגוש את המלחמה היו האחרונים ששמעו עליה, חלקם במעוזים הרחוקים בסבב ההתקשרות, הבינו שיש מלחמה כשהמטוסים המצריים היו מעליהם. פרופסור גלבר, פרופסור גלבר, אנא בוא, אני רוצה להתקדם ולא להיתקע במלחמה עצמה, ולכן אנא יישאר איתנו על הקו. אני רוצה לחזור אליך, דוקטור צורף, חגי צורף, ולשאול אותך, מה ניתן ללמוד מהסכם ההפרדה? או, המון. בוא ונשמע. ישראל מעלה לראשונה את הרעיון של הפרדה כבר ב-23 באוקטובר, והוא מוגש מוצא ראשונה לראשונה לקיסינג'ר ב-26 באוקטובר, והוא אגב דחה אותה על הסף באותה עת. ב-30 באוקטובר המצרים העלו בשיחות בקילומטר 101 את ההצעה שלהם להפרדה, שהייתה אגב דומה במתכונתה מבחינה טריטוריאלית להצעות של ישראל מלפני המלחמה לשלב הראשון של הסדר הביניים. כשמוצג ב-31 באוקטובר, כשמציגים לגולדה את ההצעה המצרית, היא אומרת משפט מאוד מאוד שלי בכל פן כשקראתי אותו צמרר אותי, והיא אמרה, את זה יכולנו להשיג בלי מלחמה. אז מה היה בעצם הסכם ההפרדה? קיסינג'ר הציג לפני המלחמה לישראל תוואי של הסדרי ביניים,
שההסכם הראשון יסוכם עד ינואר 74. מתי נחתם הסכם ההפרדה? בינואר 74. ומה היה הסכם ההפרדה בסופו של דבר, אם לא כמעט העתק של ההצעה הישראלית לפני המלחמה? כלומר, הסכם ההפרדה פתח את השלב של המתווה של הסדרי הביניים, שנמשך אחר כך ב-75 ובסוף ב-77-9, שישראל הציעה לפני המלחמה, ומצרים דחתה על הסף, ומצרים לא הלכה למלחמה כדי להשיג הסכם הפרדה, אלא לפי התבטאויות שלה במהלך המלחמה, היא רצתה להשיג את אותם תביעות ודרישות שהציגה לפני המלחמה, ולא השיגה משום שהפעם קיסינג'ר ניהל מדיניות מאוד קשוחה, ואילו סדאט, וצריך להגיד את זה בצורה פשוטה ביותר, אילו סדאט הסכים לפני המלחמה למה שהוא הסכים אחרי המלחמה, אז לא הייתה פורצת מלחמת יום הכיפורים. ולכן ההסכם הזה הוא בעל משמעות, כשבוחנים אותו לאור ההתפתחויות שלפני המלחמה, הוא מלמד המון על איך ניתן היה למנוע את המלחמה, ומי בעצם גרם לכך שהמלחמה לא נמנעה. כן, זה עצוב מאוד, אין מה לומר. דוקטור בוינפלד, בוא, עכשיו אנחנו כבר מתמודדים גם עם הנושא וגם עם השעון. אז אמור לנו בקצרה את דעתך על תפקידה הכולל של ארצות הברית בכל ההתרחשות הגדולה ההיא. אוקיי. קודם כל, האינטרס האמריקאי היה בעצם לבלום את ברית המועצות במזרח התיכון. נזכיר שזה, אנחנו נמצאים בשלהי או לקראת סוף המלחמה הקרה, ושיחות הדטנט עם ברית המועצות. והמטרה האמריקאית הייתה לבלום את ברית המועצות במזרח התיכון ולהעביר את מצרים לצד המערבי, לצידה של ארצות הברית. עליית סדאט לשלטון בעצם, ארצות הברית מזהה הזדמנות, בעיקר מחלקת המדינה, שטיפלה בסוגיה המזרח תיכונית, היה הנושא היחידי בין נושאי הליבה של מדיניות החוץ האמריקאית, שנוהל על ידי מחמד, על ידי מחלקת המדינה. שאר הנושאים שהיו לשים קץ למלחמת וייטנאם, שיחות הדטנט עם ברית המועצות, פריטת הדרך לסין, כל הנושאים המרכזיים האלה במדיניות החוץ האמריקאית נוהלו על ידי הבית הלבן. כלומר, על ידי הנשיא ניקסון והנרי קיסינג'ר, היועץ לביטחון לאומי. הנושא היחידי המרכזי שטופל על ידי מחלקת המדינה היה נושא המזרח התיכון. עכשיו, אני מזכיר שעם עליית ממשל ניקסון, כבר ב-69, האמריקאים פרסמו את תוכנית רוג'רס, שזה היה בעצם איתות ראשוני, אבל מאוד מאוד משמעותי, של מדיניות ממשל ניקסון במזרח התיכון. שהתבססה על נסיגה ישראלית, תמורת מתן שלום מצד מצרים. וישראל התנגדה לתוכנית הזאת מן היסוד, משום שהיא דיברה על נסיגה כמעט מוחלקת, למעט תיקונים קלים, על נסיגה כמעט מוחלקת לגבולות הרביעי ביוני 67'. אני רוצה להגיד לגבי העמדה האמריקאית שלכל אורך התקופה היא הופתענה במאבק בין שני מוקדי כוח. מוקד כוח אחד הייתה מחלקת המדינה כמובן, שהובילה את המגעים על הסדר במזרח התיכון, והמוקד השני היה הנרי קיסינג'ר, היועץ לביטחון לאומי, שהתנגד לתוכנית רוג'רס, הוא התנגד למתווה הפתרון שהתוותה מחלקת המדינה, והשיג אליו כל הזמן. אבל כל עוד מחלקת המדינה יכלה להציג הצלחות, כמו למשל הסכמת ישראל ליוזמת רוג'רס, הפסקת האש במלחמת ההתשה, והצלחות נוספות ונכונות ישראל להיכנס למסע ומתן, הנשיא השאיר אותה כאחראית על המשך המסע ומתן. רק בסוף 71, אני רוצה להזכיר פה את התאריך, ברביעי לאוקטובר 71, נאום שש הנקודות של רוג'רס באום, של מזכיר המדינה האמריקאי, ששם מתברר שאין הצלחה בכל הפרמטרים של הסדר הביניים, בעצם הנשיא החליט להעביר את הטיפול במזרח התיכון לידי הנרי קיסינג'ר, ולטובת מגעים עם ברית המועצות, שיחות קיסינג'ר-דוברינין, השגריר הסובייטי בוושינגטון, בעצם לנסות לפתור את הסכסוך בין המעצמות, הסדר כפוי במזרח התיכון בין המעצמות.
אז מה שאני רוצה לומר, שבעצם המדיניות האמריקאית במזרח התיכון היו לה שני ראשים, וישראל כמובן העדיפה את הצד של קיסינג'ר, אבל קיסינג'ר נכנס לעניין בסוף 71, 72, בעצם סילוק הנוכחות הצבאית הסובייטית ממצרים, שיורב הזכיר קודם, זה היה בעצם, קיסינג'ר הבין פה, שהמשך המסע ומתן שלו צריך להיות ישירות מול המצרים, ואז הוא יצר את הקשר עם המצרים, ובעצם זה היה הפתיחה של שיחות קיסינג'ר ישמעיל שנמשכו כמעט עד המלחמה. טוב, אנחנו בדברים האלה נסתפק, דוקטור בוינפלד. אני חייב לחזור אליך, פרופסור יואב גלבר, ולשאול שאלה שלא הייתי רוצה לסיים את השידור בלי לשאול אותה. איך נכנסים, איך לא נכנסים, סליחה, איך לא נכנסים למלחמה, פרופסור גלבר? תראה, אצלנו מדברים על יום כיפור כעל הניצחון הכי גדול של צה"ל, והארגומנט העיקרי זה תראו באיזה מצב פתיחה נכנסנו ואיך יצאנו ממנה. אני כופר בזה. קודם כל, מצב הפתיחה הוא חלק מהמלחמה ואנחנו יצרנו אותו. שנית, בחצי שנה שלפני המלחמה, רמטכ"ל דדו התבטא פעמיים בנוסח של מלחמה שממנה שני הצדדים יוכלו לצאת ולטעון לניצחון, תהיה מפלה של צה"ל. והארגומנט השלישי, מלחמה נגמרת כאשר צד אחד לא יכול להמשיך להילחם. זה היה המצב אחרי מלחמת העצמאות, זה היה המצב אחרי מלחמת ששת הימים. לעומת זה, ב-73 מלחמת יום הכיפורים הסתיימה בשתי מלחמות התשה, אחת במצרים וארוכה יותר בסוריה, אז גם לא דיברתי קודם על הרתעה והתראה, לא הגענו גם להכרעה. ותפיסת הביטחון של ישראל קרסה בשלושת העמודים המרכזיים שלה. כן. זה סיפור עצוב מאוד. דוקטור מאיר בוינפלד, אני חוזר אליך כי זמננו הולך וקצר, והייתי רוצה לשאול אותך, זהו שלב השאלה הזהה, מה היית מבקש, דוקטור מאיר בוינפלד, שהמאזינים ילמדו מן השידור הזה? הייתי מבקש והייתי שמח מאוד אם המאזינים יבינו שגם אם לישראל יש חלק באחריות לכך שלא הושג הסדר מדיני בתקופה שקדמה למלחמה, אז ישראל לא בודדה בעניין הזה, גם למצרים וגם לארצות הברית יש חלק ואחריות בעניין הזה של אי השגת הסדר מדיני בשנים שלפני המלחמה. העמדות המצריות היו מוקשות מאוד לאורך כל הדרך, בשונה מהדימוי שמנסים להקנות להם חוקרים שונים, עמדות מוקשות לכל אורך הדרך. ארצות הברית, התיווך האמריקאי היה כושל, ציינתי כבר את הוויכוח שהיה בארצות הברית בין שתי האסטרטגיות של מחמד מצד אחד, של קיסינג'ר מצד שני, והוויתורים הישראליים בחלקם המכריע שציינתי אותם קודם, בעיקר לגבי הסדר הביניים, לא עברו לצד המצרי. כלומר, קיסינג'ר מטעמיו שלו דיף לא להעביר את הוויתורים הישראליים, ובכך לפי דעתי הוא פגע בסיכוי להשיג הסדר ביניים שהיה יכול להתחיל איזשהו תהליך של הידברות מדינית בשני הצדדים. דוקטור בוינפלד, אנחנו נסתפק בדברים האלה, תודה לך. אני חוזר אליך, דוקטור חגי צורף, בקצרה רבה, מה היית מבקש שהמאזינים ילמדו מהשידור? אני מצטרף לדברים של מאיר, אבל במובן היותר, שנוגע יותר ישירות לגולדה מאיר, אני חושב שנעשה לה עוול גדול. אני חושב שהמאזינים, הייתי שמח לו היו מקבלים את העמדה שהיא לא הייתה סרבנית מדינית, היא כן חיפשה דרכים לקדם הסדר עם מצרים, ולא הספקנו לדבר על כל ההצעות שהגישה למצרים, לפתוח במסע ומתן חשאי, בכל מקום ובכל דרג שבו הם יבחרו, והם דחו אותם על הסף. אז כך שישראל בהחלט רצתה להגיע להסדר מדיני, עשתה מאמצים,
כמו שמאיר אמר, אולי לא תמיד מספיקים, אבל היא לא נושאת באשמה, ובוודאי לא בעיקר האשמה, לפרוץ מלחמת יום הכיפורים. תודה רבה גם לך, דוקטור חגי צורף. המילה האחרונה שלך, פרופסור יואב גלבר. אני מקווה שהשידור הזה יעזור למי שהבין, ואולי למעגלים יותר רחבים בהמשך, להשתחרר מהראייה האפולוגטית ששלטה בדיון על המלחמה מאז שהיא הסתיימה, כשכל אחד הגן על עצמו והשמיץ את האחרים. ויעזור לו אולי גם להנמיך ציפיות, כי המלחמה נמדדת בסוף לא בין מצב פתיחה וסיום, אלא בין ציפיות לתוצאות, וכשהציפיות גבוהות לתוצאות קשה מאוד להגיע אליהן, ובעיקר לחשוב על זה שהמצב שלנו היום מבחינות מסוימות, לא כולן, וכמובן שהסביבה השתנתה והתנאים השתנו, אבל יש דמיון בין המצב היום לבין מה שקרה אז לפני המלחמה. תודה רבה גם לך, פרופסור גלבר. עד כאן להפעם. דרכה של ישראל אל מלחמת יום הכיפורים. הגיע כאן אל סיומו המשדר. השעה שהוקצבה לנו תמה, תודה לשלושה המומחים. וגם אם לא קיבלתם את דעתם, עניין בוודאי עוררו בכם. את השידור הזה הביאו אל אוזניכם, יגאל בוטון וחברים.